הוא אמר לי, אז אמרתי לו, הוא אמר לי, אני אמרתי לו, הוא אמר לי, מה אמרתי לו? שלום ליאורה. שלום נדב, מה נשמע? כמה זמן לא נפגשנו? הרבה זמן, יותר מדי, אבל הנה חזרנו. נכון, חזרנו עם הסקר הגדול. זהו, ואנחנו ממשיכים עם הפרקים שלנו על גברים ונשים. הנושא עוד לא מוצע. עוד לא מוצע, אבל החלטנו לעשות איזשהו פתיח לזה עם איזה סקר שהעברנו בין גברים לנשים, סקר אנונימי לחלוטין. מספרים תמיד משכנעים אי אפשר להתווכח עם מספרים. לגמרי. כן. וזה מעניין מה שאלה שם, מה היה הנושא המרכזי, אתה זוכר? של הסקר? כן, באופן כללי כמה הפרואקטיביות, השוני בפרואקטיביות בין נשים וגברים בבית. נכון. לבדוק אם בכלל קיים. ממש, והתשובות היו ממש מפתיעות, נכון? כן, התברר שנשים יותר פרואקטיביות מגברים בבית. ואני ממש בשוק מזה, אתה יודע, אני כאילו חיה 30 שנה עם אותו בן אדם, ואני אומרת, איך יכול להיות? איך פספסתי את זה? פרואקטיביות זה ממש גברי. אני גם בתור גבר, לגלות שאני כל כך יוצאת דופן, טוב, עכשיו ברצינות. לא, אי אפשר למשוך את זה יותר מדי. כן, התוצאות היו צפויות מאוד. נכון, נכון מאוד. וזה זרק אותי קצת להסתכל על עצמי בחיים שלי, באמת. תמיד, כן. איך זה קורה ולמה, כי בראש שלי נראה לי שגברים לא אוהבים לקבל הוראות, הם בעצם אוהבים להיות המנהלים הגדולים, שהם יודעים הכל, הם אף פעם לא טועים. תמיד מה שהם מציעים זה הכי נכון, ואיך יכול להיות שפתאום באזור הזה של ניהול בית, ילדים, השכלה של ילדים, בעיות, אישויים, הם פתאום הופכים להיות כאלה שמקבלים הוראות, או בשפה של אדיר מילר באחד הפרקים שלו אמר, משוגרים למשימות. אני חושב שגברים מעדיפים להיות משוגרים למשימות בכל מקום שמרגישים בו בבית. גם אם הם מרגישים בבית בעבודה, איפה שהם יגיעו למצב שהם משוגרים למשימות, והם מדי פעם לאגו, כמובן אנחנו צריכים איזה משהו, אבל אני נזכר, אני הרבה שנים עובד כשכיר, הרבה, והיו לי גם מנהלים גברים וגם נשים, ואני חושב שבסופו של דבר אני רואה את זה גם, בבית זה הכי חזק, אבל גם במקומות האחרים, אני חושב גברים בסך הכל, אנחנו פחות פרואקטיביים ביום יום שלא קשור אלינו אישית. זה ממש מעניין מה שאתה אומר, כי אני פוגשת גברים בשני מקומות. בעולם האישי שלי, אני פוגשת חברים שהם בעלים של, או את הבן זוג שלי, את הבן שלי, וגם אני פוגשת גברים במקום העבודה שלנו. אין הרבה גברים, אבל יש, נכון. ודווקא אני חייבת להגיד לך, במקום העבודה אני לא פוגשת אנשים שאוהבים להיות משוגרים למשימות, הגברים. הם אפילו, חלקם הגדול, מי שאני רואה שנגיד עובדים איתי בצמוד, קשה להם מאוד כשהם מקבלים הנחיות ולא הם שולטים בסיטואציה. אני רואה את זה בכל מיני תפקידים שהם עושים, ואם זאת אומרת, אני לא יכולה לבוא ולהגיד להם בצורה ישירה, תעשה ככה וככה, זה תמיד יהיה עם שאלות של למה את חושבת שזו הדרך הנכונה, וזה לגיטימי ויפה בעיניי. כן, אבל אוקיי. אני פשוט לא לוקחת את זה בחשבון, כי מבחינתי גבר צריך לקבל משימות ולהתקדם. עכשיו, אני שואלת את עצמי למה בעיניים שלי אני רואה את ההבדל הזה, זאת אומרת, למה זה קורה שאני רואה את ההבדל הזה, נראה לי שהאזור של הגידול ילדים וכל מה שקשור לניהול הבית, זה אזורים פחות נוחים. הם אולי פחות מאתגרים עבור הגבר, יכול להיות, זו שאלה שאני שואלת. זאת אומרת, המורה של הילד התקשרה ורוצה להיפגש איתנו. יכול להיות שבעיניים של הגבר, זאת אומרת, אני כאישה, אני אומרת לעצמי, וואלה, מעניין אותי מה שהיא רוצה להגיד לי על הילד שלי, יש לי גם מה להגיד. אתה שואל אותי, מה הגבר חושב בסיטואציה כזאת? אז תראי, קודם כל בסקר ראינו שהדבר היחידי שגברים בו מגיבים יותר בפרואקטיביות זה בחינוך ילדים. בשתי השאלות האחרות של כשיש מה לעשות בבית, ומה עוד היה שם?
שהילד חולה. שהילד חולה, מי נשאר איתו, אז שם באמת ההבדל היה גדול, אבל בנושא של החינוך, אנחנו ראינו שזה אחרת, וזה גם בטח השתנה עם השנים, אז יכול להיות שיש את העניין הזה של איפה שאנחנו בוחרים, איפה המקומות שבהם נהיה אסרטיביים ויותר, ואני אכנס פה לדברים שלך ואני אשאל, אתה היית מחנך הרבה שנים, נכון? עשית ימי הורים. כמה גברים הגיעו ליום הורים וכמה נשים? לא, הבדל עצום. אני בטוחה שיותר נשים, נכון? הבדל עצום, לא רק זה, גם כשהרבה פעמים מגיעים, אני זוכר הורים, אז הגבר נראה כאילו הכריחו אותו. בדיוק, בדיוק. אני זוכר את המקרים האלה אפילו מול העיניים שהגבר נכנס כזה, עוד פעם אני צריך להיות פה, והאישה רצה ומתיישבת ומסדרת את הכיסאות לכולם. בגלל זה קצת לא הסתדר לי עם התשובה שם, אבל בסדר, יכול להיות שאולי בדור היום... אני חושב שאנחנו, אני מתחיל נקודת מבט, נקודת מוצא, שאני חושב שהיא נכונה, אני עוד לא יודע איך היא קשורה להכל, אבל היא בטוח קשורה. גברים בסך הכל, וזה אחרת יהיה לנשים, גם מעניין איך... אנחנו תקועים בגיל הילדות מול אימא. אוקיי, מה זה אומר? תסביר. אני חושב שרובנו קשה לנו להתבגר באמת מהחלק הזה. מה הכוונה להתבגר באמת? זאת אומרת, שזה יפסיק להיות, שהיחסים שהתקבלו כשהיינו קטנים, בבית הספציפי שלנו, יפסיקו להיות הדבר הכי חזק שמניע אותנו ונתחיל להתבגר. אז אני חושב תראי, בואי ניקח ילד בן, נגיד אני זוכר את עצמי בן 5. אז זה לא שהייתי עצלן, הייתי אוהב לשחק בחוץ, הייתי מאוד, וכשלמדתי לקרוא, אבל זה היה כל דברים שלי. כל מה שהיה קשור לבית מול אמא, היה מין בלבול כזה של מה אני אמור לעשות, איך אני... לקבל הוראות. לקבל גם... לא לדעת אם אני עושה אותם נכון. ולקבל פידבק ממנה כל הזמן. ופידבק לפעמים מבלבל גם מכל מיני סיבות. זאת אומרת, שם נשאר איזה משהו שאני חושב, אני משפיע עליי הרבה שנים לתוך הניסויים גם. זאת אומרת, העברתי את נדב ההוא בן 5 בצורה מסוימת. לנדב הבן, בהתחלה זה היה 25 פלוס, ורק אחרי הרבה שנים התחלתי בכלל קצת לעבוד על זה. אבל בהתחלה זה היה נראה לי... זאת אומרת, אני אתן לך דוגמה. מבחינתי, המחשבות שעולות לי כשאשתי הייתה אומרת לי, משגרת אותי למשימה בבית נגיד, זה בדיוק כמו כילד. זאת אומרת, א', אני הייתי מקווה לקבל איזה שבח בסוף, איזה מילות מחמאות על איך ביצעתי יפה את העבודה. תודה שעזרת לי ואיזה חמוד אתה. כן. מבט אוהב שמראה שעד כמה מעריכים. דבר שני, זה היה, אצלי לפחות זה באמת היה, שזה צריך להיות בלי שאני, חודרים לי לפרטיות, איזה מין שהיא פרטיות מסוימת, וגם... מה, שבעצם לא... אתה לא צריך לשלם איזשהו מחיר מבחינתך בדברים שלך? לא, היה לי תמיד איזשהו חשש שאני אאבד את עצמי בתוך כל זה. אוקיי. והיום אני יודע שזה קשור למשהו מאוד ראשוני, ככה מגיל ממש קטן, שיש הורים שפחות נותנים לילד שלהם לחיות את החיים שלו. אז בעצם, אבל הרעיון פה זה שהמשכתי את הילדות, ואם נסתכל על הרבה ילדים, אז א', באמת, שאני כמו ילד, שזה לא האחריות שלו, אלא הוא עוזר בבית. יש מנכ"ל. יש אימא, והילד עוזר לאימא. ודבר שני גם, ואני יכול להוסיף, היה לי מאוד תמיד חשוב שהאימא תהיה הוגנת כלפי כל האחים. ואיך הייתי בבית, אם הייתי מרגיש שאשתי מהירה לי, שלא עשיתי משהו ונגיד עשיתי אותו, זה היה... אתה מרגיש שאתה צריך להתגונן. זה היה ישר מכניס אותי ללחץ של התגוננות, שעוד פעם העולם לא פייר כלפיי, וכו' וכו'. הכל
אני חושב שבאמת האתגר הוא לראות את זה ולהתחיל קצת לזוז מזה. אני רוצה להסתכל על זה בעיניים קצת יותר פשוטות. כלילות, הלכנו למקומות מאוד מאוד עמוקים קצת, של מאיפה זה בא, אבל אני רוצה להסתכל על דברים רגילים ביום-יום. שאלתי אותך שאלה מקודם, ובוא נשתף את המאזינים שלנו. אתה מגיע הביתה, אין אף אחד בבית, רק אתה נמצא בבית. מה נדב הגבר שמגיע הביתה, לאותו בית שאתה חי עם אשתך, כן. מה אתה עושה דבר ראשון שאתה מגיע הביתה? אז בדרך כלל, עוד פעם, לאחרונה באופן מודע אני מנסה לשנות את זה, אני אתאר את המצב עד לפני שנתיים, 3. באמת, בבסיס, אין מה לעשות, עמוק או לא עמוק. כמו אותו ילד בן 5 שבא הביתה ורוצה לשחק עם המשחקים שלו, וזה לא הבית שלו, זה הבית של ההורים שלו, או של אשתו, או של זה. הוא לא באמת מרגיש שהוא שהוא המנהל פה. שהוא המנהל, שזה את האחריות. נכון. אני מסכימה עם זה. ואם אני הייתי עושה משהו, זה רק כדי שלא יעירו לי. או להתחנף, לא באמת כי זה שלי. כאילו, אני מנסה לחשוב על גבר, באמת, שמגיע הביתה, אין אף אחד בבית, וזה נראה לי כמו להיכנס לעיניים שלו, זה כמו איזה להיכנס למצב הישרדותי. אתה נכנס הביתה, ואתה אומר, אוקיי, מה לי יש מה לעשות? אני צריך לאכול. נכון. יש איזה מין צורך כזה שמגיעים הביתה, צריך לאכול. כאילו לא אכלת בצהריים בעבודה, כאילו לא גנבת איזשהו משהו שעצרת באיזשהו מקום. קודם כל נכנס הביתה, צריך לאכול. נכון. אחר כך יכול להיות שאם אתה במקרה הטוב גבר מאוד מתקדם או משהו, שיותר מדי מסתכל על עצמו, אולי עם מודעות, אז אולי אתה הולך לעשות אימון, אולי אתה מתקלח, אבל ברוב המקרים אתה מוצא את עצמך בסוף יושב סביב הספה, כנראה בוהה בכל מיני דברים, אולי בטלפון קצת, אולי אם יש לך עוד תחביבים, אולי אתה הולך לעשות את התחביבים שלך, אבל אני מזכירה לך, אתה מגיע לאותו בית, נכון. שכנראה שם שאשתך תגיע, ואני מדברת כרגע עליי כאישה בתוך בית, אני כנראה אסתכל, רגע פיניתי את המדיח, רגע מה עם הילדים, דיברתי עם הילדה שלי, מה עם הכביסה שם, רגע אני צריכה להכין אוכל אולי למחר, רגע איזה הודעות יש לי שאני צריכה לענות שקשורים. בכיור נקי. כן, וכל מיני דברים כאלה שזה אותו בית דרך אגב. עכשיו, אני מנסה להסתכל משתי הזוויות, מהצד הנשי ומהצד הגברי. בעיניים שלי הגבר נמצא במצב הישרדותי. כאילו בא ואומר, מה אני צריך לעשות? א', שלא יפגע בדבר הזה שנקרא בית. נכון. שלא ייכנס לטריטוריה של האישה, כי אוי ואבוי הם נכנסים לטריטוריה שלה. אז בוא נתכנס בעצמי, ונחכה להוראות. ושלא יכעסו עליו. ושלא יכעסו עליו, בטח כי הוא נתון כל הזמן לביקורת. בעוד האישה, שהיא נכנסת, הראש שלה עובד, גם היא באיזה סוג של מצב הישרדותי, אבל היא ממקום של הנהלה. נכון. היא רואה מערכתי. איך שומרים על הספינה. היא רואה מערכתי ממש את כל האירוע הזה. חד משמעית. והיא תמיד רואה קדימה. עכשיו, אני חייבת להגיד לך, כשאני רואה קדימה, אני לפעמים מדברת עם הבן זוג שלי, אני יושבת איתו ואני מנסה לראות קדימה, באמת, אפילו לפעמים כמה ימים, תכנון, אני יודעת שלמשל, אני אספר לך, הבת שלי עכשיו בצבא, היא בהשלמה חילית של אחרי קצונה, אז אני יודעת שהיא תגיע סופה, שהבת שלי השנייה במילואים, פעם, לא יודעת איזה פעם, והיא לא תגיע שבת, ואני אומרת לעצמי, בטח הבן שלי ירצה לבוא לאכול איתנו, אני צריכה כבר להיערך ליום שישי. עכשיו ביום שישי יש לי, אמא שלי יום הולדת, גיל 80. וואי, צריך לעשות איזשהו אירוע. אז גם זה בראש שלי. ואז אני באה לדבר עם בעלי, כאילו לתכנן איתו איזה סוג תוכניות. יושב מולי בן זוגי שיחיה באמת, אבל אני חושבת שהוא לא בעצם איתי. כי הוא במצב ההישרדותי הזה, שהוא הגיע הביתה, ורגע שנייה, תני לי להתכנס, עוד לא שוגרתי למשימות, עוד לא... אני אגדיר את זה על עצמי, אני עכשיו זה קצת אומלל באותו רגע. נכון, לא מבין מה רוצים ממנו, היא כבר מנסה להתנהג כמו מבוגר, דבר שזה לא בא לנו בקלות. עכשיו, זה אותם שני אנשים שיושבים, שניהם גרים באותו בית. אז יכול להיות שיש פה באמת עניין של מי המנכ"ל ומי העובד הזוטר או הסמנכ"ל, אני לא יודעת, זה נשמע אולי... לא יפה, או... ובאמת אני לא רוצה לחשוב ככה, אני רוצה לחשוב ששנינו אנשים עכשיו. אני אגיד עוד משהו לרעתי כאישה, אני לא בטוחה שהייתי מוכנה להתחלף בתפקידים.
זהו, אני באמת לא בטוחה שאני גם דיברנו על זה, מסוגלת ומוכנה. אני לא אגיד, לא אכנס לפרטים יותר מדי, אבל אנשים שאני מכיר מקרוב הם שניים שאחד מאוד פרואקטיבי בבית והשני מעל הממוצע. הם לא נשואים היום בטח. והם גרושים. זאת אומרת, זה לא שהם לא התחתנו, הם התחתנו, אבל זה התפוצץ. אי אפשר ששני אנשים יהיו פרואקטיביים באותה יחידה. כן. אני גם, האמת, אני רואה את ההשלכות של זה גם במקומות העבודה. במקום שעומדים שני פרטנרים בתפקידים זהים, אי אפשר ששניהם יהיו פרואקטיביים. כן. תמיד אחד, זאת אומרת, אני יכולה להיות פרואקטיבית במקום ובמקום מסוים להיות פחות. נכון. כי בעצם נראה לי שהשני פרואקטיביים זה... מתנגשות יכול להיות. ממש, ממש. אנחנו עכשיו לפני פסח. ולפני פסח אנחנו בניקיונות. אני בתכנונים, יש לי ממש רשימה מסודרת. כן. מה הולכים לנקות. כן. אני מדברת עם עצמי. אני יכולה שוב לתת הוראות, אבל אני לא יכולה לדון עם הפרטנר שלי של מה כדאי לנקות, כי מבחינתו מה שצריך תגידי נעשה. כן. זו התשובה. אז מה עושות נגיד, או זוגות שבהם שני הצדדים הם באים עם גישה פרואקטיבית לבית? זו שאלה מאוד מצוינת, אני לא יודעת איך הם מסתדרים. כי בסוף מישהו צריך לקבל את ההחלטה. אני אגיד לך עוד מקרה סתם שאני מכיר, שם לא גרושים, אבל זוגיות מתוחה, הייתי קורא, ואני יודע, שמעתי פעם שהגבר אומר, והוא באמת פעיל שם, הרבה פעמים אני ככה רואה שהוא הרבה יותר פעיל ממני בבית, מבחינת ניקיונות וכל, ואני ככה, לא נעים לי שאני פחות, אבל מצד שני מתברר שזה שונה מאישה, כי הוא הרבה פעמים אומר, אחרי כל מה שאני עושה בבית, לא מגיע לי איזה, זאת אומרת שגם שם יש איזה משהו שהוא לא כמו אישה שעושה את זה כי זה שלה, אלא... אבל אישה גם תתלונן, אני אעשה ואני אגיד שקשה לי לבד. אני רק לא בטוחה שאני מאפשרת לעוד מישהו לעשות איתי. אני חושב זה המודעות שלי היום. את צודקת, התלונות הן אולי נושא אחר לגמרי. נכון. כי למשל, אמא שלי, כשהייתה מתפקדת, היא רצתה לשלוט ב100% בבית, אבל חלק מהשליטה זה גם זכות כל הזמן להתלונן, ברור. כי זה נושא אחר כנראה. אבל זה באמת נכון, כי זה כמו שמדברים על בן אדם שנגיד נפצע ממשהו או שהוא עובר פוסט-טראומה, לא מותר לצחוק על הפוסט-טראומה שלו, אבל לאחרים זה לא ראוי, נכון? זה לא מכבד. כן. על הפציעה, על הפגיעה, על מה שזה לא יהיה. כל דבר כמעט. אז גם בחיי הזוגיות שלי, בניהול הבית, סליחה. כן. אני מנהלת את הבית, אני יודעת מה צריך, אני יודעת מתי צריך לעשות קניות, איזה קניות, מה מבשלים, מה מכינים, איפה כל ילד צריך להיות, מה הולך להיות, מה התוכניות. אני כבר ראיתי כמה חודשים קדימה איך זה עובד להיות, לא משנה שיש בל טעמים. ולכן גם מותר לי להתלונן על זה. בעוד הבן זוג שלי, כל עוד אתה לא באמת בפרואקטיביות הזאת, אתה תקבל את המשימות ותבצע אותן. אין זאת הזכות להתלונן, שזה גם בעיה. כי הזכות להתלונן היא מאוד חשובה לדעתי לאדם. נכון, נכון. מה שמעניין אותי, אני יכול להגיד שאצלי, בסופו של דבר, למרות שבאופן אפילו מודע בחרתי בת זוג שראיתי לה כל מיני יתרונות משמעותיים על הבית שגדלתי בו, מבחינת הדברים שנראו לי, אבל איכשהו כן נוצר דינמיקה קצת דומה להורים שלי. זאת אומרת, נכון שאשתי מאוד שונה מאמא שלי, באמת, ואני הרבה פחות, אבל אוקיי, אשתי שונה קיבלנו את ההחלטה, זהו, מוסכם, סגור. לא, אשתי שונה, כי אני לא יכול להגיד עד כמה אני שונה מאבא שלי, אבל עובדה שהדינמיקה שנוצרה של מה עושים בבית וזה היא די דומה. אבל היא דומה ברוב הבתים. זאת כאילו, שאלה. ראינו גם בשאלון, ברוב הבתים, נכון. כל הפרואקטיביות, היא ברור, תראה, ברור שיש גברים פרואקטיביים, והם כן. נשואים והכל בסדר, כן. ברור לי. אבל בגדול, במספרים זה לא ככה. אני מכירה מישהי שבעלה כל חופשה מתכנן את הפעילות שלהם, והוא היוזם, והוא בונה, והוא הכל. אני מכירה גברים שהם יודעים איזה קניות צריכים לעשות לבית, ואני מכירה גברים שהם בקשר עם המורים בבית ספר, ואני מכירה גברים שהם, כשהילד
חולה, אז הם הראשונים שמתנדבים. אני פה אסתייג ואגיד, תכף נדבר, כי זה נראה לי נושא קצת קטן בתוך הדבר הזה שיש לי עליו הסתייגות, אבל יש דברים שהם פרואקטיביים. לא, גם אני בדברים מסוימים הייתי תמיד פרואקטיבי, אבל זה דברים שהרגשתי שא' שהצד השני מאפשר לי. שלא גם ולא פלשת. זהו, שזה לא פולש. למשל, תכנון טיולים לחול, זה תמיד היה התחום שלי, ואשתי אמרה לי... רגע. לתכנן את הטיול כן, אבל היוזמה בכלל לנסוע לחול שלי. באמת? כן. כאילו, אתם יושבים, אני מדמיינת רגע, סליחה שאני פולשת לכם לפרטיות. כן. אתם יושבים בסלון, מתקרבת חופשת הפסח, ואתה זה שבא ואומר, אולי ניסע לאנשהו? כן. אשתך לא יוזמת, לא שואלת, לא ניסע לחופשה? זה התפתח אצלנו עם השנים, שזה שלי לגמרי. אז אני חייבת להגיד לך, אצלנו בבית, כבר דיברנו על זה, אני חושבת, בפרק הראשון, יש לנו שר אוצר ושר התרבות, אני שרת התרבות, יואב שר האוצר, אבל בדרך כלל הצורך לעשות דברים, או לייצר איזשהו משהו, בדרך כלל, לא תמיד, הוא שלי. בשנה וחצי האחרונות יש קצת הבדלים, כי בגלל גם שאני פחות בפניות. כי אני למשל פה דיברנו על ההורים, אבל את התכנון של הטיול, הזמנת טיסות, הזמנת, בוקינג, כל הדבר, ברור שזה הוא, אני אפילו לא מתעסקת עם זה. יותר מזה, אני אגיד לך עוד משהו אצלנו. כל העיצוב של הבית, כל הקניות לבית, של רהיטים, של איך ייראה הבית, זה בכלל אני לא נכנסת לזה, וזה רק טריטוריה שלו, מבחירה של שנינו. אוקיי, אבל אני לא מדברת על זה. אבל זה מראה לי כן, אנחנו כנראה צריכים לחפש, ולכן אני חוזר להורים שלנו, כי אני למשל בבית, כל העיצוב של הבית, חוץ מהחדר הזה אני זכאי להרוס אותו, כל הבית זה אשתי, והיא עושה את זה טוב, ואנחנו מהר מאוד הבנו שעדיף להשאיר לה את הנושא. גם אני הבנתי את זה אותו דבר, שעדיף שאני לא אגע בזה. זהו, אז לכן אני לא בטוח שכאן זה גבר או אישה, אלא... נכון, אלא באמת, נגיד, אני יודע שגם אצלי בבית, אבא שלי היה פחות מעורב בדברים האלה של עיצוב. אולי אצלך בבית אבא שלך כן היה מעורב בעיצוב, לא היה? אבא שלי לא היה מעורב בכלום. זיכרונו לברכה, היה מעורב בלהביא כסף. זה המעורבות היחידה שלו. אבל כן היה משהו אחר שהוא לא קשור לסיפור הזה, זה של אם הייתי מעצבנת יותר מדי את אמא שלי, אז אבא שלי זה היה איום. זאת אומרת, גם היה מאוד קשה לייצר איתו מערכת יחסים בגלל התפקיד הזה שהוא טובה, קיבל. בגלל התפקיד שהוא קיבל, על לא עוול בכפו. הבנות שלי היו אומרות לי שאני עושה את זה, אבל באיזשהו שלב אני רוצה להאמין שהפסקתי עם זה. זה סוג של מודעות. זה מה שאני מדבר על גדול. באמת מתוך מקום של באמת להבין שאין איש רע ואיש טוב בסיפור הזה שזה, אבל בוא נחזור לפרואקטיביות. אבל זה קשור, כי תראי, אני חושב שאנחנו, הרי מה קורה? איפה למדנו מי אנחנו? בגילאים הקטנים שראינו את מה זה אישה, מה זה גבר, לפני שהשפה עוד הייתה לנו, ואחרי זה בשפה. אז לכן... אבל זה דור אחר לחלוטין. כן, אבל זה הדור שאנחנו ראינו. זאת אומרת, קיבלנו משם... יש לי חבר שעושה סדנאות לאנשים על הורות, אז הוא שואל אותם מאיפה למדתם להיות הורים. אז ברור שהלימוד הראשוני... ברור שזה מההורים שלך. מההורים. אז לכן אני, כשאני מסתכל על עצמי, בגדול, אני משחזר את אבא שלי. אף פעם לא מתוך שאני אומר לעצמי אני אשחזר את אבא שלי, אבל זה כאילו בא אוטומטי. כן, כי זה מה שאנחנו מכירים, אבל כן. איך אתה מסביר את זה? אז גם בפרואקטיביות ואקטיביות, בדברים שהוא אקטיבי. נכון, אבל איך אתה מסביר את זה שלא משנה, אנחנו שאלנו בסקר אנשים מכל מיני גילים, בסדר? נכון, כן. היו שם אנשים בגילנו, והיו שם אנשים צעירים יותר. התנינו את זה שאנשים יהיו נשואים, נכון? כן. או שלפחות חיים ביחד עם ילדים, כן, נכון, עם ילדים. נכון. זאת אומרת, הם יכולים לא להיות נשואים, אבל הם צריכים לחיות ביחד ולנהל משק בית משותף. כי אני יודעת שיש לי כאלה פרטנרים שמילאו את זה. נכון, ולמרות זאת התשובות מאוד דומות. התשובות מאוד דומות, זאת אומרת שיש משהו שמושתת בתוכנו. אולי זה התרבות כי תראי... יש דברים שאני לא מתערב בהם, והם לא מייצרים, ואני לא מייצר בהם פרואקטיביות. אבל את שוכחת את התרבות של לפני 100 שנה. תרבות בכל העולם, לא משנה אם אתה פולני, רומני, מרוקאי, אתיופי. כן, אבל אני רוצה להקשות את זה, ואני רוצה להגיד שזה סוג של נוחות. לא, שנייה רגע. אני לא יודע שלא, כבר את באמפתיה, לא צריך אמפתיה לכלום.
היה תפקידים, זה שאני לא מסכים או כן מסכים, זה לא משנה, היה תפקידים שגדלנו. אנחנו מראים שפשוט עובדתית, עדיין יש השפעה לתפקידים של פעם על היום. אז אני רוצה קצת לאתגר את זה ולהגיד שאני חושבת שיש הרבה דברים שקשורים לשאלות ששאלנו, שהם מתוך נוחות. ואני רוצה לתת את הדוגמה של ילד חולה. אחד הדברים שאותי הצבנו בצעירותי, שהילדים שלי היו קטנים, זה תמיד השאלה בבוקר, או אם זה היה קורה באמצע הלילה, מי נשאר עם הילד? באמת, אני חייבת לומר את זה. מי נשאר עם הילד? ומבחינתי, זה היה ברור שיש ברירת מחדל. אני, ואם בן זוגי יכול, הוא יישאר. עכשיו רגע זה מתחלק, כי אם הוא ישמע את זה הוא יתעצבן, כי זה לא בדיוק נכון. זה לא מדויק, סליחה. אבל נשאיר רגע את זה בצד ונלך לאנשים אחרים. אני מכירה... רגע, אם זה לא מדויק, אז... אני תכף אסביר. את אומרת שזה היה, אבל זה לא מדויק? אני אסביר. יש לי חברות שאומרות, אין מצב שבעלי נשאר בבית עם הילד. אין מצב. אין מצב. הוא עובד. זה המשפט הראשון שאני שומעת היום, בימים אלו. אני שומעת את זה מחברות צעירות, אני שומעת מבנות של חברים. אז מה, זה נוחות שלהם להגיד ככה, לחשוב ככה? בעיניי. נוח להם לחשוב ככה? אז רגע, רק נדבר על העובדות שאני שומעת. כן. עובדה אחרת היא, מצב אחר, סליחה, זה שברור שצריך להתחלק, אבל צריכה להודיע לי מראש, כי יש לי כבר דברים בעבודה. זאת אומרת, עוד פעם ברירת המחדל היא שהאישה נשארת. והאופציה השלישית היא שמראש יוצרים חלוקה, ותלוי באיזה, זאת אומרת, אם אני נשארתי היום, מחר אתה נשאר. או אם אני נשארתי עם הילד הזה, אתה תישאר עם הילד הבא. שזה גם, אבל זה תמיד מתחיל בברירת המחדל שהאישה הראשונה נשארת. עכשיו אני אספר, אני אחזור אליי. כשהילדים שלי היו קטנים, באמת היה מצב, תראה, ילדים הולכים לישון בלילה, קמים בבוקר עם חום. כאילו ילדים הולכים באמצע הלילה, קמים, בוכים, אתה מבין שהם למחרת לא ילכו לבית ספר או לגן. אתה מבין את זה. ואז מתחיל העניין. אני לא יודעת איך זה יצא המצב הזה, אבל ברוב המקרים, קודם כל אני נשארתי. זה תמיד היה, ככה אני זוכרת את זה, אני מאוד מקווה שהזיכרון שלי טוב, אבל משהו במיינד שלי זוכר, שאת נשארת. שאני נשארתי, ואחר כך זה עניין של משא ומתן. זה היה ברור לבעלי שהוא גם צריך להישאר, הוא ידע את זה, הוא אמר, אבל זה תמיד היה סביב משא ומתן. רגע, בוא נראה, אולי מחר זה יהיה בסדר. יש לי מחר משהו, כאילו, משהו בתפיסה הזאת. עכשיו, אני חושבת שזה נוחות. נוחות של שני הצדדים, או רק של צד אחד, או מה? אני לא נתקלתי במצב שביקשתי לו להישאר והוא אמר לי לא. באמת, בן הזוג שלי, מדהים. זה דיברת שאמרת. אם הוא היה פה, היה אומר לי, רק תזכרי מי קם בלילה לילדים שאת נחרת כמו לא יודעת מה, אז אני לא יכולה להגיד מילה רע על זה. אבל אני לא רוצה לדבר על מי נשאר או מי לא נשאר, אלא על הבחירה, על ההחלטה. זה מה שמעניין פה. על ההחלטה. זה מה שמעניין בעצם. בדיוק. ומראש זה היה הניהול עליי, ולזה אני קוראת נוחות. אז כן, אם... עכשיו אולי נוחות שבאה מהישרדות, אני לא יודעת. תוך כדי שדיברת, ואני לא יודע מאיפה זה בא, אני מניח, הדבר היחידי שאני יכול להסתכל עליו, זה באמת התרבות של פעם. כי אחרת, כי כן אני תמיד מרגיש שיש לי בראש, אני צריך להילחם עם אתה מקל על הסיפור הזה. לא, תקשיבי שנייה. אני מרגיש, תראי, קודם כל להגיד עובדות זה אף פעם, זה תמיד טוב. אחרת אנחנו נהיה כמו ידידינו הווקים, שאסור להגיד את האמת הכי ברורה אם היא פוגעת ברגשות של מישהו. הבנתי, אז לא, אנחנו אומרים. אנחנו ישנים עדיין, אנחנו לא ווק. אני לפחות לא. אז אני מנסה לחשוב למה באמת בראש שלי האוטומט הוא שהעבודה שלי יותר חשובה משל אשתי, וזה לא משנה מה עושים. אוקיי. זאת אומרת שאיפה עכשיו, אם אני מסתכל מאיפה אני יכול לחשוב כזה דבר, אז קודם כל מהבית, שאמא שלי אמרה, היא הקריבה את העבודה שלה כדי להיות עם הילדים, בכתה על זה כל השנים, ואבא שלי, העיקר שהוא יעבוד ויגשים את עצמו, אבל היא תורחת הייתה גם לצערי, להזכיר לו שהיא הקריבה בשביל... היה לי תמיד קשה לשמוע, הייתי אומר לה, אבל את החלטת או לא החלטת? וזה היה נורא מעצבן אותה. מה זאת אומרת? תן לי להיות הקורבן, זה הכל. אתה מפריע לה. אתה מפריע לי. אבל זה לא רק היא. אוקיי, בסדר. רגע, אבל, וגם זה כנראה איכשהו הצליח לשרוד לתקופה יותר מודרנית, שאישה שעובדת זה וואו, וזה יוצא דופן, אבל הגבר, כמו שאמרת על אבא שלך, הוא העובד. אז כנראה לא השתחררנו מזה.
אז יש לי הצעה אחרת. עכשיו, היום אני מודע לזה שזה שטויות, אם כבר, כי זה לא אובייקטיבי, מה שיותר אובייקטיבי בעיניי זה מי מרוויח יותר, או מי פגע יותר אם יפסיד יום עבודה, אבל זה דברים שהתפתחו אצלי ממש מאוחר. בגדול אני זוכר, יש לי עבודה, אז אני צריך להיות בעבודה. אני מחויב לעבודה. אני מחויב לעבודה, ואשתי מחויבת לבית. וגם לעבודה. מבחינתי, קודם כל לבית. אחרי זה לעבודה. היא יודעת את זה? כן, לא, היא מאוד אחת שמשקיעה בעבודה תמיד וכולי, זה לא זה, אבל זה משהו, קודם כל, היא גם גדלה בבית שזה ככה, שהעבודה של הגבר יותר חשובה. אבל אני רוצה, אני באמת, אני מקבלת את זה, כי רובנו בדור שלנו בא באמת מבתים שאין מה לעשות, הגבר הביא את הפרנסה. אבל כפי שאת אומרת, גם הילדים שלך. אז זה מה שאני אומרת, ולכן אני רוצה להציע הצעה אחרת. אוקיי. אני חושבת שבאיזשהו מקום לגבר נוח שבמקומות מסוימים ששם אין 1, 2, 3, 4 מאוד ברורים, כמו בעבודה שלו. הוא יכול להמשיך להיות ילד. כן, נוח לו להיות במקום שמישהו אחר שובר את הראש, מישהו אחר פותר את הדילמות. תתני לי אורות. שוב, אני אומרת, בעלי מעולם לא אמר לי, אני לא מוכן להישאר עם הילד, או עם הילדה. מעולם לא. כשהיה צריך, הוא נשאר. העניין זה הפרואקטיבי. המחשבה הזו מראש של מה צריך ואיך מקבלים את ההחלטה המשותפת, בעיניי זה נשאר אצל האישה מתוך נוחות של הגבר. ושל האישה כנראה. אז זהו, ואז נכנס פה העניין, עכשיו זה כמו ביצה ותרנגולת בעיניי. כן. כי מצד אחד אני יכולה להגיד, בסדר, מה הוא משאיר לי? הוא משאיר לי, הוא משאיר לי עובדה בשטח, מה שנקרא, אין לי הרבה אפשרויות. אם הוא לא פרואקטיבי, מישהו חייב להיות פרואקטיבי. מי יהיה פרואקטיבי? זהו, צד אחד, זה צד אחד של המטבע. ומצד שני אפשר להסתכל על זה גם, שאולי אני לא משאירה את המקום להיות פרואקטיבי. או שאת... זאת אומרת, אני גם לוקחת אחריות על עצמי. כן, או שאת, לא עניין שלא משאירה את המקום, אלא את, לך חשוב להיות הפרואקטיבית. מספיק שזה, וכבר זה יוצר חוסר איזון. זה סוג של ביצה ותרנגולת. זה שניהם קשורים. ואז באמת אולי מתי מתגרשים, אם זה לא מסתדר. למשל, אם אישה, נגיד גבר שצריך אימא בבית, כי יש לו איזה, לא יודע מה, חסר לו האימא שהוא היה בילד, והוא רואה אישה שדווקא אומרת לו, לא, חופשי תעשה, זה יכול לשגע אותו. נכון. ולעומת זאת, אחד כזה יפרח, לפחות יסתדר, זה יתאים לו שיש לו, הנה אמא היא אומרת לו מה לעשות, ואיזה יופי הוא יכול, כל מה האמא שלו הייתה לו כשהוא היה ילד, יש לו בזה. הבעיה העיקרית היא, האמת שמה שיפה בזוגיות, בין גברים לנשים, זה שבסופו של דבר, כל אחד מוצא את מקומו וחי עם זה בשלום באיזון הזה, כי תחשוב לרגע, בהיגיון בריא. זה התהליך הבריא. לא, בדיוק, כי תחשוב לרגע, אם האישה כל הזמן נותנת הוראות, והגבר מבצע אותם, ויום אחד הגבר בא ורוצה לעשות משהו אחר, אני מבחינתי מבולבלת. מאוימת אפילו, כן. מה נסגר לך? אבל זה מדהים שאצלנו בכל אופן בזוגיות שלנו, שהקיץ אנחנו חוגגים 30 שנה, דרך אגב, אני יודעת שאתה... בקרוב. כן. אז יש איזה מין איזון כזה, זאת אומרת, יש מקומות שיואב הוא יותר פרואקטיבי וזורם לי אם זה סבבה, ויש מקומות שאם הוא פתאום מתחיל להיות פרואקטיבי, שבמקומות שאני למשל, זה פחות זורם לי, ואני צריכה לדבר על עצמי הרבה דיבור פנימי כדי להסביר לעצמי שזה בסדר. או קודם כל לראות מה מפריע. לנסות להבין איפה זה פוגע. לספר לך מה המקום הכי מלחיץ הפרואקטיביות שלו? אם זה חוקי אז כן. כן, במטבח. כאילו, זה ברור שהמטבח זה אני. יש מקומות שהוא נאלץ להיכנס למטבח כשאני עסוקה, כשאין לי פניות. אבל זה בסדר. והוא עושה עבודה מדהימה. אוקיי. הממה, כשאתה אומר לו שהוא עושה עבודה מדהימה, אני חושבת שעולה לו השתן לראש, ואז הוא מרשה לעצמו להתחיל לשאול שאלות. עכשיו, הוא עושה את זה מאוד יפה, כי הוא מתחיל צריכה עזרה? יש משהו לעזור? לא, אני מסתדרת. לא, אני מסתדרת. את בטוחה? לא צריך עזרה? כי מה אני אומרת לי בראש? הוא נכנס למקומות לא טובים. כן. לא. וזה משהו שאני עוד לא למדתי עד הסוף לעשות אותו. תראי, אני לא יודע מה צריכה ללמוד. אני חושב שמה שאנחנו צריכים זה רק קודם כל להכיר את עצמנו ולדעת שלמשל זה לא בושה להגיד לעצמך,
לי עושה טוב לדעת שהמטבח זה הטריטוריה שלי. ומה לעשות, לצחוק על זה אפילו, לא לקח את זה כבד מדי, אנחנו לא צריכים להיות עוד פעם איזה מודל של איזה מישהו שישב וכתב באיזו אוניברסיטה ספר איך דברים זה, אנחנו צריכים לחיות את החיים, אותו אחד שכתב לא יחיה את החיים שלנו, אנחנו צריכים לחיות את החיים שלנו, אז לכן אנחנו צריכים... אבל יש אתגרים, זה כל הזמן מאתגר אותי, אנחנו כבר עומדים לסיים, נכון? כשדיברנו על האיזון, נזכרתי בסיפור, ועם זה נסיים אולי את הפרק הזה. אוקיי. שבוע שעבר החלטתי שננקה את הקומה העליונה. ובדרך כלל, בוא נגיד את האמת, מי שמנקה את הבית זו אני. אני יודעת מה לעשות, אני יודעת איך מנקים, תאמין לי, אני מנקה א' א'. ואמרתי ליואב שאני מנקה אבק, אני לא בא לי לפגוע לי בציפורניים, והוא ינקה את המקלחות. ופתאום, בתום הניקיון, הוא מסביר לי מה לא בסדר בניקיון שאני עושה. במקלחות? כן. ואני אומרת לך, זה הבלבול. אני מעדיפה גבר שנשאר במצב ההישרדותי. נבוך, אומלל. ובאקטיביות הרגילה. כן. ואני אהיה הפרואקטיבית. אני אשגר אותו למשימות. והחיים הם דבש. אז אני אומר, זה מצב, הוא גם לסיכום, קודם כל באמת זה נושא עצום וענק, אבל אם אנחנו יכולים להגיע למצב הזה שאנחנו רואים את עצמנו, כמו שאמרת עכשיו, ולהגיד את זה לבן זוג בחיוך, שמע, לי זה יותר נוח שאתה תהיה זה וזה, והוא יחייך ויקבל את זה גם, זה ההגדרה שלי של זוגיות מושלמת. גם בעיניי. אז יופי, אז טוב, אנחנו נראה מה יהיה בפרק הבא. וגם מקווים שנהניתם להקשיב לנו, ושלחו לנו תגובות כדי שנדע. כן, תגובות זה הדבר הכי חשוב. הוא אמר לי, אז אמרתי לו, הוא אמר לי, אני אמרתי לו, הוא אמר לי.